בוקר טוב לכם. היום יום שישי? ברור. זמן להכין אוכל. והיום, יום הפלישה הגדולה. היום אני אפלוש למעוז של התרבות המזרחית. או תרבות המזרח, לא המזרחית. חיים מדג. יש. אז הכנתי מראש. הכינותי מראש, כמו שאמרה פעם משאמרה. ויש לי פה שני דגים. איך אני אראה לכם אותם? שקלתי האם לקנות בורי. טוב, לא חוץ ברור, אבל פיתרתי. יש לי פה שני דגי סיבס. כפי שניתן לראות, הם לא מפולטים, לא מקוסקסים, לא מנוקים. למה? אין לי סבלנות לזה שהורסים לי את הדגים כשאני קונה אותם. אז אני אעשה את זה בעצמי. לא, אתם לא תצפו במחזה, בחלקו רק. ומנות, ואחרי זה נמשיך. זהו. לבשתי את כפפות האימים. כאשר קונים דג, מה שאסור למוכר לעשות זה לתת לכם דג עם הסנפירים, כי הסנפירים לעתים מועלים במקום למיקרובים שחיים בים. יתר על כן, כאשר קונים דגים מים מתוקים, יש הרבה מאוד זיהומים בתוך המים המתוקים. דבר ראשון, טוב, כשאני רואה את הציוד בחמה שלי, דבר ראשון, מה שחייבים לעשות זה להיפרד מהעוקצים. אני אמשיך. טוב, במאמצים רבים, לא סתם. יש לי שתי סכינים, שהם בדרך כלל לא עובדים עם שתיים, עובדים עם אחת, שהיא לא מתאימה והכל בסדר. יש לי פה שתיים, אחת שהיא מאוד מאוד קשיחה, והשנייה מגמישה. למה? היות והדגים האלה הם לא גדולים, הבשר שלהם עדין, העצמות שלהם דקות, קשה מאוד להרגיש עם אבן, עם אבן, עם סכין קשיחה את העצמות. עכשיו, אני לא מפלט שטוח, כמו שכולם עושים בגלל זמן, אני מפלט לפי מבנה העצמות על מנת לחסוך בבזבוז של בשר. אז יפה. יש לי פה את העדרה. מה שאני עושה, קודם כל, מאחורי הסנפיר הזה נכנס עם הסכין, מבצע את החתך הראשון. דרך אגב, אתם שמים לב, אני עדיין לא ניקיתי את הקישקה, אני לא עושה את זה. לא מעניין אותי, הקישקה. לכן אני לא נוגע בו. זה אחד. דבר שני, אני הולך מעט מעל העדרה, מבצע חתך. ככה. החתך הזה נועד לעבור את האור, והיה ונשארו עוד קסקסים לחדור גם אותם. סכין רכה לא מסוגלת לחדור קסקסים, יכולה לחדור את היד. זה החתך הבא. שוב, הולך מעט קדימה, והנה הקסקסים פה, עדיין מתחבים להם. כמה שלא ניקיתי, עדיין אני עלול להתקל בהם. לכן אני מפלט מהגב לכיוון הבטן.
כמובן אני משתדל לא לחדור את המעיים, כי אין לי חשד להתעסק איתם. זאת אומרת, לא היה לי חשד ואין לי חשד להתעסק איתם. זהו. עכשיו, מה שאני עושה, אני מחליף סכין ונע על העצמות. הנה, כאן אני רואה את העצמות. נשחרר את הבשר, נע על העצמות. ואז אני פשוט חוסך הרבה מהבשר. האם עושים את זה בחנויות? לא, אין זמן למשחקים האלה. כמו שאמרתי, היות ואני משלם על הבשר, אני רוצה לחסוך כמה שיותר בשר. הנה. אוקיי? אפשר גם לראות שאני לא נוגע במעיים. זה שומן שאין לי מה לעשות איתו. פה אני עוד מיישר, ויש לי פילה שלם ונקי. כך אני עושה עם הצד השני וכמובן הדג השני. ברור שאם הייתי רוצה לעשות ציר של דגים, ברור שהייתי מנקה את התוכן, את בני מאב של הדג, ובאתי לקסקס פה, ומשתמש בעצמות ובראש של הדג. אבל במקרה דנן זה לא העניין. אני פה משתדל לא לחדור עמוק ולא לגעת במעיים. מה שאנחנו רואים פה זה הביצים של הדג, זאת אומרת שזאת נקבה. אבל שוב, אני לא מתעסק עם זה. יש כאלה שאוהבים להתעסק, לעשות מזה מה שנקרא איקרא. פחות תכולת דג, פחות מיונז. טוב, יש לי פה את הפילטים. אם יש משהו שאי אפשר לעשות עם כפפות, זה לחפש את העצמות. כי הן ממש מזעריות. וזה לשם כך צריך בעדינות. בדגים גדולים כמובן שחשים בעצמות טוב יותר, בדגים קטנים ממש לא. מה שאני אעשה עכשיו, אני אשקול את הפילטים. נו, הלו, יפה, זה לראות מה גודל המנה. 230 גרם כמנה עיקרית במסעדה, זה המשקל. למה אני שוקל? לראות לכמה לחתוך את זה. טוב, נחתוך את זה לשתיים, כל אחד יקבל 100 גרם, לכאורה. אבל מכיוון שאני עושה מזה חריימה, אז אני אחתוך לשלוש. למה לשלוש? כי אם אני אחתוך לשתיים זה עלול להתפרק. ולכן נחתוך לשלוש. ולא, לא, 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 לא. לא טובל בלימון, תעזבו את זה, מאוד די. שקונים דגים מסריחים, טובלים בלימון. דג טרי, דג שהוא לא פישי, אין לו ריח של דג ששומר בתנאים לא טובים. נחתוך ככה. זה, וככה. נראה עד כמה פספסתי. לא, צדפס. למה אתם לא אומרים?
יופי. אחד. נפלא. פחות ממצוין. זהו. אז זה בסדר, זה בערך 70 גרם, 80 גרם מנה, זה בסדר גמור. טוב. השלב הבא, שטיפה וטבילה בשמן ארומטי, שמן רוזמרין, בזיליקום, כל מה שאני מכין, ונתן זה לעמוד עד שנעלה את זה על האש. כי שלב ראשון מה שאני עושה, אני לא שם במטבוחה, בחריימה, אני קודם כל צורב אותו מצד האור, ואחרי זה הופך לצד השני, כדי שהוא יקבל את הטעמים משלו. מדוע? כי כשאני מרתח את החריימה, אני לא מבשל את זה 18 שעות אחר כך, אלא דקות ספורות, והוא כבר לכאורה מוכן לקבל טעמים. נכון שאתם יודעים לראות אם אני מסבן? אוקיי. כמה? 62. 63. 61. ביי. טוב, יש לי פה שני שמנים. שמן רוזמרין, שהוא הולך להסתיים. נושא חדש. אני טובל אותם בשמן, כן. האם אני מגיר אחר כך את השמן? ברור. זהו, זה בפח. ושמן שום, קונפי שום. היום הכנתי חדש. אוקיי? ארבעה ראשים גדולים של שום. למי שתמה, מה זה ראש גדול? זה ראש גדול. אוקיי? לא מהשקיות. שלוש דקות, ארבעה ראשים במיקרו, מחוסים, אחרת יש פצצות אטום, ונותנים לזה להצטנן כי זה חם אימים. נשים עוד שמן. זהו. עכשיו, אני אטביל את הדג. עכשיו, מי שיגיד שמנה הזאת, מה זה הדבר המזערי הזה? הדבר המזערי הזה הוא לגרום לאנשים לא ללטוש עיניים גדולות מדי. זאת מנה שבין 70 ל-80 גרם. עכשיו, למה היא כל כך קטנה? כי אם יבוא מישהו וירצה עוד, אז ייתנו לו עוד. אלא מאי, שאנשים לוקחים מנות גדולות, או שנותנים להם מנות גדולות, תואמים, כן טעים, לא טעים, כבר אכלתי, אני שבע, אז הולכים לפח. אז אם זה אצל מישהו אחר, אז אנחנו גיבורים גדולים. אבל אם זה בבית, אז אנחנו כועסים גדולים. אז תאמינו לי, 80 גרם, 70 גרם, מקסימום עוד מנה, הכל בסדר. דרך אגב, סתם שאלה, מישהו מכם יודע שאתם הולכים למסעדה ומבקשים פילה של דג או דג בכלל, מה משקל הדג שאתם מקבלים תמורת 90, 100, 120 שקל? לא, אתם לא יודעים? נחמד. אתם לא יחידים, זה בסדר. זהו. אופס, מישהו קפץ. טוב, זה יחס למקרר. עד ההכנות לארוחה. צ'או. טוב, לפני שאמשיך בעשייה, בהכנות, נדבר קצת על הגשה. יעני, שתיהן הולכות לצפון בורני. אחד נושא אותו עסלי, כמו שהימנים אוהבים, אז הימן יוכל לברך על ברכת הגומל, לא יודע למה, שיהיה. גמל לועל. והשנייה תהיה אשכנזיסטית למהדרין, שתיהן אותו חריימה. אלא מאי?
פה על הריש במרבד ברזל, שהיא כמובן משמרת חום מעולה, עם משולשי פיטה מוקפצים בשמן זית עם זעתר, וכאן נשים שלושה משולשים של חלה צרובה על מחבת, מרוחה בשום אשכנזיפטית בטח, כמובן גם אותו דג, אותו חריימה, רק נפזר קצת עירית. מה יהיה ההבדל? 30 שקל למנה. אז ככה ניקח את זה, שתי פיתות, יאללה, שלוש בשביל הכיף, וחצי, וזה בערך שליש. הנדסי מכונות, אה? מלומד, ידע לחתוך משולשים. איזה כיף לדבר לבד. זהו, ונקפיץ במחבת, אמרתי עם שמן זית. כאן יש לי חלה, לא אפיתי אותה אני, אין לי זמן לזה. נפרוס כמה פרוסות. עכשיו את הפרוסות האלה קצת גדולות, למה לא? נבנה איזשהו מודל. זה כמו שאמרתי, צריבה ומריחה בשום אשכנזיפט למופת. צ'או בינתיים. שני זרים של פטרוזיליה כוסברה, נחתוך אותם לצור דקות כרגיל. בשני המקרים אני אפזר גם של הפלצי וגם של השמלצי. כן, זר גדול, יפה. בניגוד למנות קודמות שקניתי, או חבילות קודמות, פה לא מצאתי צרכים לא לעניין, מה שהיה לי במנות קודמות, שמאוד מעצבנות, כי במקום להתחיל לשטוף ולחתוך, הייתי צריך לפזר את הזר על מנת לבלוט את כל הסרחים החוצה. טוב, הבנתם. זהו. זה הכוסברה. אחרי ששם בקוסה אני מנער אותה, זה להעיר אותה מהדחיסה כתוצאה מהבלגול ומהחיתוך. זה סביר. היא חייבת להיות עד כמה שאפשר יבשה, הכוסברה, או העלים האלה למעשה, לא הכוסברה. אחרת, סליחה, מתחיל רכב כתוצאה מהמים, וזה לא הכי נעים. במקרר, במרכז, קרוב לדלת, לא פנימה ולא למטה או למעלה. העלים לא אוהבים קור. ננקה ופטרוזיליה. טוב, גם הפטרוזיליה לתפארת. אמנם הגדולים פה כבר גדולים, אבל איך
כשעושים סלט וירקות ומוסיפים פטרוזיליה, דווקא הגבעונים עליהם, כמובן לחיתוך דק ופעם אחת ולא 200 פעמים, בתוך הסלט הם פשוט מדהימים, כך שאפשר לנצל את כל הגבעונים כמובן, את כל הפטרוזיליה לשימוש. טוב, לא אלאה אתכם, כמובן גם זה צריך להיגזר. ביי. כשמדבר על חיתוך אחד, כלומר זה אותו כוונה, ואז מקבלים ממש בלילונים קטנים של גבעונים, משהו דומה לחיתוך של עירית. מה שצריך להשתדל, לא להשתדל, צריך להיזהר לא לחתוך גומי, כי אחרי זה זה קצת לא אכיל. זהו, גם זה, כמו שאמרתי קודם, לקופסה ניעור לעברור ומרכז המקרר קרוב לדלת, אמצע המקרר קרוב לדלת, לא מרכז. כמו שאני אומר בכל הסרטים שלי, סכין זה לחיתוך, לא להעמסה. זהו, רואים את הגבעונים? רואים עוד גבעונים? לזה התכוונתי. אבל, אם, נסוס טיפה אחורה, אם והיה, ורוצים אך ורק את העלים העדינים, קירפתי את ה... או, ולא רוצים את הגבעונים האלה, מה שעושים, רואים, יש פה גם פשוט, כמו שבוררים תבן ומוץ בתבועה, זה מה שעושים. דרך אגב עושים את זה גם לעלי נענה, חותכים בדיוק ככה, לא בצורה אחרת, חותכים בדיוק אותו דבר, מנערים, ואז מה שאוספים מלמעלה זה עלים נקיים לגמרי. זהו, עכשיו עשיתי בלדן. עכשיו נעבור לפיתות, נצרוב אותן, את הזאטר רק בגמר הצריבה, לא לפני. זאטר יש לו נטייה להישרף, שלא לדבר על הסומסום, לכן אין טעם לשים בהתחלה. אפשר לשים שמן על המחבת, אבל הפיתות סופגות אותו מהר מאוד, לכן עדיף לשמן את הפיתות. זהו, נתן לזה להתחמם ונתחיל קצת להקפיץ אותה, כמו שאמרתי, הזאטר בסוף.